תשומת לב לשאלה של העדפה מתקנת לנשים והזכות לגברים להיות במקום סטרילי לנשים. וכאן אנחנו רואים גם בתוכניות, גברים יכולים ללמד את הנשים שאת מלמדת, נשים פרופסוריות לא יכולות ללמד את הגברים שהם נפרדים. אז יש כאן שני גברים, ואת מלכי כמשפט הבינלאומי, הזכות להעדפה מתקנת זה כדי לזרז את השוויון בין המינים. אז זה בעצם, בחברה שאת אמרת, פטריארכלי, זה לזרז את הקידום של נשים. אין ההרגשה בחברה פטריארכלי שצריך לזרז את השוויון של גברים. אז אני חושבת שאנחנו צריכים כאן להיות מאוד מדויקים. האם אנחנו מתנגדים להרחקת נשים מהמרחב הציבורי של גברים? ואם אנחנו יכולים לומר שאנחנו מתנגדים לזה, אבל אנחנו עדיין בעד לתת העדפה מתקנת לנשים חרדיות שבאות מחברת פטריארכלית. אז זו שאלה שאני הייתי רוצה בהמשך לדברי, אם אפשר, תמר. עכשיו אני חושב שארבע חילופי משחלפים, ואני מאוד מודה לארבע שהיו, זה היה לדעתי מין קלייטסקופ של דעות, של פגישות, של גם חוכמה, חוכמת חיים וחוכמה אקדמית. אז תודה לכולם.